מפקד פיקוד המרכז מעניק ציון לשבח לסמל ראשון אדם תורג'מן על שהראה דבקות במשימה וחתירה לניצחון, מקצועיות, ראות ודוגמה אישית. להלן תיאור המעשה. ביום ה' כ"ב באדר א' תשס"ח, ה-28 בפברואר 2008, בעקבות מידע מודיעיני על התארגנות של פעילות מחאה במחנה הפליטים בלטה, התקבלה החלטה לביצוע פעילות יזומה במחנה. בשעה 02:20 לפנות בוקר התמקם כוח המערב של גדוד הסיור של חטיבת הנחל עם נמנה סמל ראשון אדם, תוך ניסיון לאתר את נקודת הירי. מיד בשלב ההתמקמות זיהה כוח שתי דמויות חשודות שנעו ממזרח להם וחצו את הסמטה בממוקם הכוח. סמל ראשון אדם זיהה כי מדובר בשני חמושים בנשקים ארוכים ופתח לעברם באש מדויקת. מיד לאחר הירי הוא עדכן בקשר כי הכוח נתקל ולירי הצטרף הסמל. הכוח זיהה פגיעה ודאית בחמוש והמשיך להילחם מול מחבל פצוע. סמל ראשון אדם מבין כי בעקבות הירי ייתכן שיגיעו מחבלים נוספים והחליט לשנות את מקומו, לחצות את הסמטה ולהתמקם במקום הצופה על גופת המחבל. סמל ראשון אדם זיהה שלושה חמושים שנעו מצפון אליו ופתח לעברם באש מדויקת. החמושים הגיבו בירי לעבר עמדתו ואדם המשיך לירות וזרק לעברם רימון. בזכות פעילות זו נסוגו החמושים וזוהתה פגיעה ודאית בחמוש. במעשיו אלה הראה סמל ראשון אדם תורג'מן רוח לחימה, יוזמה, אומץ לב ונחישות. גדי שמני אלוף, מפקד פיקוד המרכז. סמל ראשון אדם תורג'מן, לאלוף להענקת הצל"ש. ועתה נעבור לרב סרן דוד שפירא. מפקד פיקוד המרכז מעניק ציון לשבח לרב סרן דוד שפירא על שהראה אחריות, אומץ לב, דוגמה אישית ומקצועיות. להלן תיאור המעשה. בראש חודש אדר ב' תשס"ח, ב-6 במרץ 2008, שמע רב סרן שפירא פיצוצים ויריות קרובים מאוד ברחוב הסמוך לביתו. לרגע חשב שמדובר באירועי פורים, אולם עם התגברות הזעקות הקשות מהרחוב הבין שמדובר באירוע פח"ע. רב סרן שפירא הרכיב את נשקו ורץ לכיוון האירוע. בכניסה לבניין ישיבת מרכז הרב עצרו אותו השוטרים ואמרו לו כי מדובר באירוע קשה והפצירו בו להמתין לכוחות מיוחדים שהוזעקו אל המקום. על אף זאת, וחרף אי הוודאות באשר למספר המחבלים החמושים המעורבים והאמל"ח שהם עלולים לשאת עמם, החליט רב סרן שפירא להיכנס לבניין. הוא רץ לעבר הספרייה, מקום משמע הירי, ומשהגיע לדלת הכניסה הציץ פנימה, זיהה את המחבל חמוש ועומד בצמוד לדלת, ירה אינסטינקטיבית בעמידה במחבל, וירי נוסף ירה לנטרול. בתוך זמן קצר הרג רב סרן שפירא את המחבל החמוש היחידי ששהה בבניין. במעשהו זה הראה רב סרן דוד שפירא רוח לחימה, מקצועיות ויוזמה, בכך שחתר למגע ופעל באומץ לב להציל חיי אדם, נוכח הסכנות והמכשולים שעמדו לפניו, עד כדי חירוף נפשו. גדי שמני אלוף, מפקד פיקוד המרכז. אני מזמין את רב סרן דוד שפירא לקבלת הצל"ש. זה באמת אירוע מאוד מרגש, טקס צל"שים. זה תמיד דבר מרגש, מכיוון שעומדים פה אנשים שאנחנו תמיד אומרים, מהווים דוגמה ומופת, דוגמה ומופת. אני את האדם פחות מכיר ברמה האישית, עכשיו פגשתי אותו פעם ראשונה. אבל אני מכיר את הסמטאות האלה שהאדם פעל בהן. ואני הייתי שם או במקומות דומים. והזדמנויות דומות. ואני יכול להבין את מה שתואר כאן בכתב הצל"ש. ובסוף כל צל"ש כזה באים המפקדים והחברים ומספרים ויושבים שם אנשים שהם בעלי ניסיון קרבי ושופטים את הדברים ומחליטים. וכשקוראים את כתב הצל"ש, זה יכול לראות, אומרים, בסדר, נו, אז הוא, נכון, הוא היה, והוא ראה מחבל, והוא ירה,
גם אנחנו בעצם היינו עושים כך, כל אחד יכול להגיד את זה על עצמו, אבל כולנו יודעים שבסוף במצבי אמת העסק נראה אחרת לחלוטין. והמקרה שתואר פה של אדם הוא מקרה מאוד מסובך, שבו לוחם מוצא את עצמו לבד, לא משנה שיש עוד לוחמים את זה, בסוף הוא לבד, הוא שם לבד, הוא פועל כפי שהוא פועל, באומץ, בקור רוח. ולכן אני חושב שאדם, בלי שאני מכיר אותך, אני אומר לך שאתה ראוי, אני מאמין שאתה בטח גם עושה או כבר עשית, או תעשה מילואים. אני בטוח שאתה ממשיך לשמש דוגמה ומופת גם בהמשך הדרך, גם בצבא, גם באזרחות, וכל דבר שאתה תעשה, זה בהחלט מגיע לך כל הכבוד והרבה הצלחה בהמשך. מגיע לו מחיר. את שפירה אני מכיר קצת יותר. וגם יצא לי להיות ממש זמן קצר אחרי הפיגוע. הגעתי למרכז הרב כשעוד הכל היה שם מתבוסס בדם החללים, ופגשתי את דוד והוא לקח אותי והראה לי את הדברים, מה הוא עשה, ונדמה לי שזה אירוע שנכון שזה שדוד הכיר את הישיבה וידע אולי יותר נכון מאיפה לגשת, עזרו, אבל זה בטח לא מעיד שום דבר על על אומץ הלב, על התעוזה, על הנכונות להקרבה שדוד גילה באירוע הזה. אני חושב כמי שמכיר את דוד, אני הייתי אצלו לא מזמן בפלוגה, לפני שהוא סיים תפקיד, הפתעתי אותו ככה, הייתי בסיור בגזרה, ובלי התראה מוקדמת, נכנסתי לפלוגה, אולי כן הייתה התראה מוקדמת, כי היה שם אוכל מאוד רציני, אז יכול להיות שכן הייתה הדלפה שאני באזור. נכנסתי לאכול עם דוד, עם הפלוגה, ארוחת צהריים, שם ליד עמק שילה. ראיתי את הפלוגה, ראיתי איך נראית, ראיתי את הרוח, את האווירה. ואני אומר לכם שדוד הוא מופת ודוגמה לא רק באירוע הזה, הוא מופת ודוגמה בחייו. כל מי שמכיר אותו כאן יודע על מה אני מדבר. אני מניח שגם אדם הוא אדם כזה, כי אלה בסוף האנשים. האנשים שמגיעים למעמדים האלה הם קורצו מהחומר הזה. יש גם הרבה כאלה שלא מגיעים למעמדים האלה כי לא ניתנה להם הזדמנות. הם לא תמיד מצליחים להיקלע למצבים האלה, למזלם, לרוע מזלם. אבל כשזה קורה, זה חשוב שזאת התגובה וזה המופת. ואני באמת חושב שיש לנו פה שני אנשים ששימשו דוגמה במצב מאוד קשה, ואני יודע, לפחות לגבי דוד, מעדות אישית, ואני בטוח שגם לגבי אדם, שמשמשים דוגמה גם בחייהם היום-יומיים, דוגמה ומופת לחברים שלהם, לאנשים מסביבם, לבני המשפחה, לחברה הישראלית. ואני רוצה לברך גם את המשפחות שנמצאות כאן, כי בלי החינוך וההשקעה והתמיכה והערכים שאתם הנחלתם באדם ובדוד, איפה ההורים של דוד? הורים. בלי זה אני יודע שהדברים היו נראים אחרת. אז מגיעות כל המחמאות וכל הברכות גם להורים ולמשפחות. ואני מאחל לכם הרבה הצלחה. בשבילי גם הטקס האחרון שאני עושה בפיקוד לפני הטקס החלפה שלי. אז יש לזה איזו סמליות. אני מאמין שאין מקריות. הדברים כנראה מתחברים. ובפיקוד המרכז יש הכל. יש גם שגרה ויש גם בשש ויש גם דיבורים. וטוב שיש לנו אנשים כאלה, אז יישר כוח. בואו נרים כוסית. לחיים. לחיים דוד ואדם. ולהצלחתכם, כל הכבוד. אני מקווה שלא נדבק שפר מהגבורה שלכם במצבים כאלה, אלא רק
דברים טובים, שתהיה לכולנו גם שנה טובה ומצלחה. חיים.